בין האפל הנסתר בעולמנו המר. אומרים שיש עוד תקווה, קוראים לזה אהבה, ומחכים לבואה. בין האתמול לעתיד, בין האוצר לתחתית, אומרים שיש עוד תקווה, קוראים לזה אהבה, ומחכים לבואה. בין הבלבול לאסון, תדעו שיש פתרון, קוראים לזה אהבה. בין הזיוף לאמת, בין כל מה שחי למת, ישנה אהבה. יש בי אהבה והיא תתעורר ותיגע. יש בי אהבה והיא תנצח. יש בי אהבה והיא תתעורר ותיגע. יש בי אהבה והיא תנצח. בין השפיות לשינה, בין הילדות לזקנה, אומרים שיש עוד תקווה, קוראים לזה אהבה, ומחכים לבואה. בין האתמול לעתיד, בין האוצר לתחתית, אומרים שיש עוד תקווה, קוראים לזה אהבה, ומחכים לבואה. בין הבלבול לאסון, תדעו שיש פתרון, קוראים לזה אהבה. בין הזיוף לאמת, בין כל מה שחי למת, ישנה אהבה. יש בי אהבה והיא תתעורר ותיגע. יש בי אהבה והיא תנצח. יש בי אהבה והיא תתעורר ותיגע. יש בי אהבה והיא תנצח. שיש פתרון, קוראים לזה אהבה. בין הזיוף לאמת, בין כל מה שחי למת, ישנה אהבה. יש בי אהבה והיא תתעורר ותיגע. יש בי אהבה והיא תנצח. יש בי אהבה. מודה אני כל בוקר שהחזרת את נשמתי, מודה אני על בגד שנחת על גופי, שלא יהיה לי קר, אתה שומר עליי. מודה אני כל בוקר על האור, על עצם היותי, מודה אני על לחם שנחת לשולחני, שלא אהיה רעב, שלא אדקע. על אין ספור חיוכיי מודה אני, על כל כישרונותיי ועל כל שיריי, את כולם מקדיש לך.
דע לך, דע לך, שמודה אני לך. אצעק לך, אדיר שמחה, אליך אקרא יה לך, חיי לך, ליבי ותודתי אליך אקרא יה, אליך אקרא יה. אני כל בוקר על כוחי, על אבי ועל אמי, מודה אני על גשם שנתת בשדותיי, לדאוג לאוהביי, נתת לי חיי. על יום המנוחה מודה אני, על שפע וברכה, על המשפחה, כל כולי רק בזכותך. דע לך, דע לך, שמודה אני לך. אצעק לך, אדיר שמחה, אליך אקרא יה לך, חיי לך, ליבי ותודתי אליך אקרא יה. מזל טוב אבא ואמא שהגעתם לחגוג 50 שנות נשואים. זה מוזר לחשוב שאני איתכם 48 מהשנים, כמעט כל הדרך. אני גאה להיות הבת שלכם. אתם הורים לתפארת, תמיד תעזרו לנו בכל דבר ודרך שנצטרך. בזמנים קשים וטובים אתם תמיד אלה שעוזרים ונותנים עצות. ואם אני אבקש משהו אתם ישר תבואו מישראל לאמריקה, עד שאני מוכנה להמשיך בלעדיכם. תודה על כל התמיכה והאהבה במשך השנים. אני לומדת ממכם איך להיות בן אדם טוב ולתת מעצמי, ומקווה שאתם יודעים שאני תמיד איתכם, אפילו מרחוק, ואם אתם צריכים אותי, אני ילד איתכם לאורך כל הדרך. בניתם משפחה יפה ומיוחדת. ואני מקווה שתמיד תזכרו כמה בני מזל אתם, ותיהנו מכל רגע איתנו, כמו שאנחנו נושמים ונהנים מכל רגע איתכם, ולא שוכחים איזה בני מזל אנחנו, שזכינו בהורים, סבא וסבתא כמוכם. אתם לא רק ההורים שלי, אלא חברים טובים. אני נהנית ואוהבת להיות במחיצתכם ותמיד רוצה עוד. תודה על הארוחות המדהימות שהכנתם ולימדתם אותנו להכין. תודה על החוויות וטיולי המשפחה שלקחתם אותנו עם השנים. וכמובן שהבאתם אותנו אל אמריקה הרחוקה. תודה על לימוד התורה ואהבה לארץ ישראל. תודה על השעות שישבתם והדרכתם ולימדתם אותנו, ותמיד הרבתם אותנו להצליח ולעשות משהו מעצמנו בחיים. מאחלת לכם המון המון שנים של בריאות, בריאות ובריאות, אושר ונחת ביחד, שנים של שלווה, חוויות מענות והרבה שמחות של משפחה. אוהבת אתכם מאוד מאוד מאוד, והלווה והייתי איתכם עכשיו. אבל אתם איתי פה בלב. Rachamim and Ida, happy golden anniversary. In 50 years together, you shared so many things. As a parent myself, to see the four children you have raised, mentored, and become educated and successful, to give them all the tools to become parents themselves, to leave a legacy of all your grandchildren and one more on the way. That's why this very special anniversary brings to you a wish that love, laughter, joy, contentment to you will be yours to share throughout the years ahead of you. Happy anniversary. We love you. We miss you. We love you. Bye. אמא ואבא יקרים, קשה להאמין שכבר הגעתם לחגיגות ה-50, כי אתם בעינינו יש לכם רוח צעירה, תמיד מעורבים בכל מה שקורה, אתם חלק מהחיים שלנו, ובעינינו תמיד תשארו צעירים לנצח. בעזרת השם, ועם המון מאמץ ועבודה קשה, הצלחתם להגיע, בדבקות במשימה, להגיע לחתונת הזהב, שזה משהו מדהים ולא הרבה זוגות זוכים להגיע אליה. כי עובר אתם עומדים בראש משפחה מפוארת, עם 4 ילדים מצליחים ו-12 נכדים ונכדות מדהימים וחמודים, וכמובן שאחד בדרך.
רצינו לחלוק איתכם את הרגע הזה ולאחל לכם המון ברכות, ושהשנים הבאות, שגם השנים הבאות יהיו שנים מדהימות ומלאות בהמון ברכה וטוב וחוויות ואין סוף שמחות וחגיגות, ושתשמרו על בריאות איתנה ותרווחו ותנוחו ותסתכלו על הילדים שלכם ותיהנו איתנו ותמשיכו בכיף להיות חלק מהחיים שכולנו אוהבים אתכם ודואגים אליכם. עידה ורפאים היקרים, אני כבר 20 שנה במשפחה ואני רואה בכם כמודל לזוגיות ומודל למשפחה. אני מאוד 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 גאה להיות חלק מהמשפחה הזו ומאוד גאה שאתם ההורים של סביון. יש לנו מי לקחת מודל וזה מדהים בעיניי. אני מאחלת לכם המון המון שנים יפות ומאושרות והרבה הרבה בריאות, ואני אוהבת אתכם. שכחתי. סבא וסבתא יקרים, מזל טוב, חג שמח. תודה שערכתם אותנו כזה יפה, זה היה ממש כיף. ומקווה לראות אתכם בקרוב. וגם תודה לכל הלימודים. מזל טוב סבא וסבתא, אני אוהב אתכם. מזל טוב. מזל טוב, אני אוהב אתכם, אני גגעתי עליכם. תודה על הכל. אוהבים אתכם. מזל טוב. אמא, המון המון מזל טוב ליום הנישואים שלכם. אני כל כך אוהב אתכם ואני רוצה באמת להגיד לכם תודה על כל מה שעשיתם למעני במשך כל השנים, על האכפתיות, הדאגה, על האהבה האינסופית שלכם. אני כל כך כל כך אוהב אתכם ומאחל לכם המון בריאות והמון שמחה ואהבה. עידה ורחמים, המון מזל טוב. זו הזדמנות מצוינת בשבילנו להגיד כמה שאנחנו אוהבים אתכם וכמה שאנחנו מודים לכם על כל התמיכה ועל כמה שאתם לצידנו תמיד. אנחנו, אין לנו מילים בכלל להגיד כמה שאנחנו אוהבים אתכם ומודים לכם, מתגעגעים אליכם. וזהו. אילי, את רוצה להגיד מזל טוב סבא וסבתא? תגיד מזל טוב. מזל טוב. Happy anniversary. Happy 50 years together. David and I can only wish to be blessed to spend and be together for that many years. Wishing you guys an amazing day given the circumstances. Lots of healthy more years together and just, you know, to enjoy lots of love and health and happiness and enjoy life. And enjoy life. Mazal tov, Saftida, Sabrachamim. Wow, 50 years together. That's a crazy long time. Wow, wow. I'm so happy for both of you. I'm glad that you guys are my grandparents. I'm grateful you guys are my grandparents. Thank you so much for everything you do for us, for letting us stay at your house, for cooking for us, for caring for us, for calling us on our birthdays, for everything you do. I really appreciate it. You guys are the best. I wish you guys another 50 great long years together. Mazal tov again. I love you guys very much. Bye. Congrats on 50 years. That's incredible. Crazy. Wow, we're so happy for you guys, especially through times like this. This is the time where we all have to be together and come together. Mm-hmm. We love you very much. We miss you a lot, and we're sending our love here from Tampa. All our love here from Tampa is coming to you guys through these tough times, but we know you guys will get through it. Praying on Hashem to bring us through all these times, and we praying on Hashem to for you guys. We love you guys so much, and congrats on another, and hopefully we can, you know, send out another video for another 50 year, in another 50 years. Mazal tov. Mazal tov. Ida v'rachamim ha'yikarim ve'ahuvim sheli. Hine chalfu kol kach maher 50 shanim. ואתם היום חוגגים יום נשואים. הרבה מאוד זכרונות מציפים אותי ביום הזה. אמא שבחופה זלגו דמעות של שמחה מעיניה. ואני שעבדתי בעפולה
ולא יכולתי לקחת יום חופשי, והגעתי לחופה שלכם באיחור, אבל אתם כמובן חיכיתם לי והמתנתם ולא התחלתם בטקס. אני מאחלת לכם מכל הלב הרבה אושר, חדוות חיים, שמחה, והעיקר שתמשיכו להיות מלאי מרץ ועם הרבה הרבה אנרגיה וצעירים בנפש ובלב. אני אוהבת אתכם מאוד, ושנמשיך יחד לענות ולבלות איתם. דבר רחמים, כיסאי ואהוביי, היום אתם חוגגים 50 שנות נישואים. זהו, ואני זה שהחמצתי את הרגע הכי מאושר בחייכם, את החתונה שלכם, כי הכרתי את איתה רק 3 חודשים לאחר מכן. כך שזיכרונות מהחתונה שלכם אין לי, אבל יש לי 50 שנות זיכרון של בילוי והנאה ומפגשים איתכם, וכיף לי. אני מאחל לכם שמחה ובריאות, אושר מהמשפחה, ושנמשיך לבלות ביחד וליהנות בהמשך. כל טוב לכם. רחמים ועידה, מזל טוב, יום נשואיכם. עד 120. עד 120. והרבה נחת, והילדים ומהנכדים. וכל טוב. וחג שמח. חג שמח. אין חג. עידה ורחמים היקרים, מזל טוב לחתונת הזהב שלכם. מאחלים לכם הרבה בריאות, אושר ונחת מהמשפחה המדהימה שהקמתם. אתם דוגמה ומופת לזוגיות טובה, להורים מדהימים ולסבא וסבתא מיוחדים. אנחנו בעזרת השם עוד נחגוג ביחד בימים טובים יותר. בעזרת השם והרבה בהצלחה. כל טוב. עידה ורחמים. מזל טוב. המון מזל טוב ליום הנישואים ה-50 שלכם. אוהבים אותך מאוד ארוכה, מאוד. הרבה זמן, כל מה שרינת אומרת, כפול 2. תגידי עוד דברים שנכפיל אותם. נשיקות. נשיקות, שיהיה לכם המשך זוגיות טובה וארוכת שנים, ונחת מהילדים והנכדים, ובסוף גם הנינים. אוהבים אתכם מאוד. עידה ורחמים, מזל טוב ליום הנישואים שלכם. אנחנו מאחלים לכם הרבה שמחה ובריאות ואהבה ונחת. אוהבים אתכם כל כך הרבה. מתגעגעים לכם. היי עידה ורחמים, הרבה מזל טוב ליום הנישואים ה-50. הרבה נחת מהילדים, מהנכדים המקסימים. הרבה אושר, ושנצא כולנו בקרוב בשלום מהקורונה הזאת, ונשכח מזה. אז עידה ורחמים, הרבה מזל טוב. מקווה שאתם עושים, משתמשים בזמן הזה להגברת הזוגיות ולהתקרבות אחד לשני, ואם לא מצליח כל כך, אז יש לכם מטלי פה לעזרה. חס וחלילה. חס וחלילה. רק טוב. תהנו ובריאות. ביי. עידה רחמים, וואי, אתם רציניים? 50 שנים? לא הולך ברגל. למרות שעכשיו אף אחד מאיתנו לא הולך ברגל, אבל המון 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 מזל טוב וחיבוק גדול מרחוק. שלום דוד רחמים ודוד עידה, המון המון מזל טוב ליום נישואים 50, אוהב אתכם מאוד, אתם מקסימים, וכנראה שאפילו מגפה עולמית לא יכולה לעצור אתכם מלהיות ביחד. אז שיהיה לכם המון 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 מזל טוב, ועוד מינימום עוד 50 שנה של נישואים. בריאות ואושר, אוהב מאוד מושיק. ביי ביי. אני דנוקו רחמים. You are the parents that every child hopes to have. You are the lovers that every couple wants to be. You are both pillars of support that every family wishes it had. On behalf of myself, my father, and my mother, I wish you a happy anniversary. סבא וסבתא. סבא וסבתא. I love you. Love you. כיס. עם היד. מזל טוב, תגיד. מזל טוב.
נולדתי אליך אקראיה, אליך אקראיה.